היי לכולן, מה קורה? תודה שחזרתם. אם אתם חדשות היוש, אני טל. אז היום אני יושבת לצלם לכם סרטון סופר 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 מבוקש, שבאמת כל פעם שאני שואלת אתכם באינסטגרם שלי, על מה בא לכם שאני אעשה סרטון? איזה נושא בא לכם? על מה בא לכם שאני אדבר? ותמיד הבקשה הזאת חוזרת על עצמה, תמיד אתם מבקשות ומבקשים שאני אעשה לכם סרטון על ביטחון עצמי. אני חושבת שיש לא מעט סרטונים בנושא הזה, אבל אני לא חושבת ששום סרטון באמת מדבר על הצורה הפרקטית, זאת אומרת איך באמת לנסות לבנות לעצמכם ביטחון עצמי, שאתם ממחר יכולים באמת לנסות ולעשות את זה בעצמכם. מחר בבוקר אתם קמים, עבודה, לימודים, לא משנה לאן, אתם יכולים באמת לנסות את הדברים ואת הטיפים האלה שאני הולכת לתת לכם. בסרטון של היום אני הולכת לדבר בלשון נקבה, כי כזו אני, אז ככה זה יותר קל לי, אבל הסרטון הזה מיועד באמת לשני המינים. וזהו, אז לפני שנתחיל, כמובן לא לשכוח לוודא שאתם רשימים לערוץ שלי, כדי שתוכלו ככה לראות עוד סרטונים מעניינים שלי בהמשך, ולא לשכוח ללחוץ על הפעמון, כדי שבאמת לא תפספסו שום סרטון שלי. וזהו, אז בלי שום עיכוב נוסף, פתיח ומתחילים. דרך אגב, אני חולה פיצוצים, אז מי שחדש בערוץ שלי, אני לא נשמע תמיד ככה, סבבה? סבבה. טוב, אז ביטחון עצמי, מי לא רוצה כזה? מי לא היה רוצה את התכונה המדהימה והכיפית הזאת? פשוט לעשות מה שרוצים, בלי לחשוב מה אחרים חושבים, להיות בטוחים בעצמנו. אני ממש מאמינה שעם ביטחון עצמי אפשר להשיג הכל. הכל, אם זה בעבודה, אם זה בלימודים, אם זה בזוגיות, אם זה בכל דבר או שלב בחיים. אבל מה לעשות שלא לכולם יש מספיק ביטחון עצמי כדי להגיע למקומות האלה, שזה טבעי לחלוטין, ואני יכולה להבטיח לכם, באמת להבטיח לכם בלב שלם, שגם אם אתם רואים את הבן אדם עם הכי הרבה ביטחון שבעולם, אם זה בלימודים, בבית ספר או בעבודה, אני יכולה להגיד לכם שכל בן אדם סובל בשלב כזה או אחר חוסר ביטחון עצמי. גם האנשים המפורסמים ביותר, גם הדוגמניות היפות ביותר, גם הרופאים החכמים ביותר, כולם סובלים בשלב כזה או אחר מחוסר ביטחון עצמי. ככה שגם אם לכם יש חוסר בביטחון עצמי, זה בסדר, זה נורמלי, זה הגיוני, והכל פיין. אל תחשבו שאתם חריגים, אל תחשבו שאתם שונים, שאתם פחות טובים, ממש ממש לא, אלא ההפך הגמור. אני יכולה להעיד לכם על עצמי שאני גם בתור ילדה היה לי תמיד ביטחון עצמי באופן כללי, אבל כן היו לי מצבים שהרגשתי קצת פחות בנוח, קצת פחות בטוחה בעצמי, וזה תלוי מאוד בסביבה שלנו או בסיטואציה עצמה. וזה מוביל אותי בעצם לנקודה הראשונה, שזה בעצם הסביבה שלכם. אם אתם מרגישים שאתם כן בעלי ביטחון בדרך כלל ובסביבה מסוימת אתם פחות, אם זה חברים, אם זה אנשים בעבודה, לא משנה מה, אם יש סביבה מסוימת שגורמת לכם להרגיש קצת פחות טובים, פחות חכמים, פחות יפים, בעצם נותנים לכם להרגיש ככה באיזשהו מקום נחותים, אז הסביבה הזאת היא לא סביבה בריאה בשבילכם. אתם צריכים להיות בסביבת אנשים שרק מרימים אתכם, שגורם לכם להרגיש טוב עם עצמכם. לא להרגיש פחות או יותר, להרגיש ממש, מדברים עם בן אדם בגובה העיניים. אף אחד לא צריך להתנסות מעליכם, אף אחד לא צריך לזלזל בכם או לגרום לכם להרגיש פחות יפים. אם יש לך או לך חבר או חברה שבאמת מתייחסים אליך בצורה שהיא ככה יותר מזלזלת, יורדים עליך ליד אנשים, אומרים לך דברים שככה גורמים לך לאי נוחות או לחוסר ביטחון, אתה לא צריך את החברים האלה, את לא צריכה את החברים האלה. אחרי שיש ביטחון עצמי שהוא מוצק ומובנה טוב, גם הדברים האלה לא יפריעו לכם. האנשים האלה לא יגרמו לכם לחשוב שהם יותר טובים, יותר יפים או יותר מוצלחים. באמת, למי שיש ביטחון עצמי ממש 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 חזק, לא ייתן התחושות האלה ככה לחלחל לתוך המוח שלו. אבל בכל אופן, אנשים כאלה אתם לא צריכים בחיים שלכם. עכשיו, כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, יש לא מעט סרטונים שמדברים על ביטחון עצמי. והסרטונים האלה מדברים בעיקר על אהבה עצמית, על הערכה עצמית, על לאהוב את עצמך, לקבל את עצמך כמו שאתה. וזה דברים שהם מאוד מאוד נכונים, ואני כן אגע בנקודה הזאת. אין בן אדם מושלם, את זה אנחנו כבר יודעים, לא מבחינה חיצונית, לא מבחינה פנימית. אז כן חשוב שבאמת תקבלו את מי שאתם, תאהבו את מי שאתם. אם אתם מודעים למגרעות שלכם, לחסרונות שלכם, תנסו למנף אותם, לצחוק עליהם, לקבל אותם באהבה, ויחד עם זאת גם לעבוד עליהם. רק שתדעי שתמיד תהיה שם מישהי שרוצה להיות כמוך, שהיא כן הייתה רוצה להיות קצת יותר מלאה ועסיסית, או אחת אחרת שהייתה רוצה להיות קצת יותר רזה. אם יש לך שיער חלק או מטולטל,
תמיד תזכרי שזו עם החלק תרצה טלטלים, וזו עם הטלטלים תרצה חלק. זה ככה, זה ידוע לכולם. אז בשורה התחתונה, מה שאני אומרת זה שתקבלו את עצמכם, ככה נולדתם, תקבלו את מה שיש לכם באהבה, תמנפו אותו תמיד למשהו טוב וייחודי. הטיפ הבא הוא כלי ממש ממש חשוב לביטחון עצמי. אני חושבת שזה אחד הכלים הכי הכי חשובים לביטחון עצמי. זה למצוא משהו שאת ממש ממש טובה בו. זה יכול להיות ריקוד, זה יכול להיות שירה, זה יכול להיות ציור, זה יכול להיות צילום, זה יכול להיות מיליון ואחד דברים, כן? איזשהו תחביב, משהו שאת באמת חושבת שאת טובה בו, ותתמקצעי בו, תלמדי אותו, תקראי עליו, תראי סרטוני יוטיוב עליו. ברגע שיש לך התמקצעות בתחום מסוים, באופן אוטומטי זה יגרום לך להרגיש מאוד מאוד ביטחון, במיוחד בסביבת אנשים מאותו תחום. זה יגרום לך להרגיש כל כך טוב עם עצמך, תרגישי אלופה, תרגישי שיש לך תשובה לכל שאלה, תרגישי שאת שם, ואת שם כדי להישאר. אני מקווה שאתם מבינות למה אני מתכוונת, זה ממש ממש עוזר. אז אם את אוהבת את תחום האיפור לצורך העניין, אז תלמדי אותו, תנסי אותו, תחווי. אם את אוהבת לעשות כושר, אז לכי לחדר כושר, תאתגרי את עצמך עם משקולות, תאתגרי את עצמך עם דברים שאת אוהבת, תתמקצעי באותו תחום. זה באמת כלי חשמלי כדי להעלות את הביטחון העצמי שלך. עוד טיפ ממש ממש פרקטי זה שפת גוף. ברגע שאת משדרת שפת גוף של בן אדם מופנם, של בן אדם חסר ביטחון, של בן אדם מסכן, שזה בא לידי ביטוי בגב שהוא כפוף, בעיניים שהם כל הזמן למטה, שמציצות לצדדים, אם מישהו מסתכל עליי, מה אומרים עליי, אם זה ישיבה שהיא כל הזמן ככה, בחיבוק של ידיים, כל הסימני גוף האלה בעצם מקרינים לסביבה שלך באופן אוטומטי שאת בן אדם חסר ביטחון. אז לא, גם אם את רגילה להיות כפופה וגם אם את רגילה לשלב ידיים, תלחמי בעצמך, תלכי עם גב זקוף. אם יש לך איזשהו רעיון עבודה, את לא צריכה לשבת כמו תתלה. תתרווחי לך על הכיסא, תרגישי כמו בוסית. אני יכולה להגיד לכם שזה עזר לי בהמון המון המון רעיונות עבודה. אני יכולה להגיד לכם שכל רעיון עבודה שעשיתי בחיים, עברתי אותו בגלל הדברים האלה. אני מבטיחה לך שאם תעשי את זה, לא יהיה רעיון עבודה אחד שאת לא תעברי. באופן כללי, לא רק ברעיונות עבודה, אלא בכל מיני סיטואציות בחיים. אם לדוגמה יש מישהו שאת רוצה, ואת מרגישה קצת חסרת ביטחון, תני לשפת גוף שלך ככה להיות יותר חופשייה בשיחה עם אותו בחור. זה יכול להיות בדייט או לא משנה מה. תני לעצמך ככה יותר להשתחרר ולא לראות ככה מופנמת וככה מסכנונה. כי אנשים לא אוהבים את זה, הם לא נמשכים לתכונות האלה. הם נמשכים לתכונה של החוזק. אין מה לעשות. ככה העולם בנוי. הטיפ הבא, אני יודעת שהוא קצת קלישאתי ושמעתם אותו לא מעט, אבל זה משהו שעל פי מחקר באמת באמת עובד. תקומו בבוקר, תפנקו את עצמכם, תכינו לכם משהו שאתם אוהבות לשתות, תעשו לכם משהו שעושה לכם טוב על הבוקר. לכו למראה ותגידו, אני יפה, אני אוהבת את עצמי, אני אוהבת איך שאני נראית, אני אוהבת את החיים שלי, ומכאן הם יהיו יותר טובים, ומכאן אנחנו נמשיך, ומכאן יהיה יותר טוב. לפי מחקרים, אם תעשו את זה, לא חייב ברמה אובססיבית כל יום, אוקיי? אבל אם אתם מרגישות קצת פחות נוח עם עצמכם, פחות טוב עם עצמכם, תנסו את זה, אין לכם מה להפסיד. תאמינו לי, זה עובד. תעשו את זה. זהו, אלה היו הטיפים שלי לביטחון עצמי. אני ממש ממש מקווה שהטיפים האלה יעזרו לכם, שבאמת תיישמו אותם. אם יש לכם קצת חוסר ביטחון עצמי באיזשהו מקום, באיזושהי סיטואציה, שתתגברו עליה. כולנו היינו שם וכולנו נהיה שם. אנחנו נקלעים לסיטואציות שכל הזמן אנחנו מרגישים קצת חוסר ביטחון עצמי. וזה בסדר גמור, וזה טבעי. ואם זה משהו שמפריע לך, את בהחלט יכולה לעבוד על זה. וזהו, אני ממש ממש מקווה שאהבתם. אם אהבתם, לא לשכוח להשאיר לייק ותגובה למטה, כמובן. וזהו, נתראה בסרטון הבא.